אצלנו בחצר בצעצי הזית באים בדרך כלל המון אורחים לקיץ לכל אחד מהם שפה משלו ודרך משלו להגיד שלום לכל אחד מהם שפה משלו ודרך משלו Ладим и Карим, Урим и Карим, אנחנו מסיימים את הקיץ. ועוד כמה ימים, כל אחד בדרכו, לגן, לבית ספר. מה אני יכולה לאחל? שתחזרו מלאים חוויות, ואחד מחוויות? זה כאן היום, אז אני מאחלת שנת לימודים טובה. זה כבר הפך להיות מסורת, שאנחנו מארגנים את היום הזה יחד, ויחד הזה. גם לאבא, לעתיד, יחד, יד ביד, צד בזד, יחד עם מדינת ישראל, לעתיד טוב יותר. ילדים, עלו ותצליחו. צבענו את הגדר, קצרנו את הדשא, ילדי כל העולם יוכלו עכשיו לגשת, לפתוח לרחה את השער הירוק, ולהמלחה מרחות מרחות, אצלנו בחצר. ילדי העולם כולו רוקדים במעגל